רוצה עכשיו להזמין לדברת גורלון. אני רק אגיד עליך משהו, פעיל חברתי, ישראלי, מרצה במכון הערבה, ללמודי הסביבה, ומחבר הספר Anarchy Alive, Anti-Authoritarian Politics from Practice to Theory. שלום, תודה רבה שבאתם. אני רוצה להציג את עצמי, אני פעיל חברתי כ-30 דקות, אני אנסה באמת לדבר בצורה הכי תמציתית שאפשר. כל דבר שאני אומר הוא הייפרלינק שאפשר לפתח ממנו שיחה הרבה יותר ארוכה, אז אני גם מקווה שנוכל לנהל את משהו קצת יותר השתתפותי לאחר מכן. בעצם השיחה הזאת מתחלק לשני חלקים, איזושהי סקירה היסטורית ואיזושהי סקירה יותר פילוסופית תיאורטית, כאשר הכותרת שניתנה לשיחה הזאת היא אנרכיזם בין אידיאולוגיה פוליטית לדרך חיים, ואני אנסה לעמוד על המתח הזה. אני חושב שהייתי בין 8 או 9 כששמעתי פעם ראשונה את המילה אנרכיזם, וכמו כל ילד ששומע מילה שהוא לא מבין, הגשתי לאימא שלי ושאלתי אותה מה זה אנרכיזם, והיא אמרה, אנרכיסטים זה אנשים שרוצים להרוס את הכל ולבנות את הכל מחדש. עכשיו, היה לי מזל, לפחות היא כללה את הקטע של לבנות מחדש, אבל הדימוי הציבורי שיש לאנרכיסטים ולאנשים שמאמינים בתפיסה הזאת, בדרך כלל מכיל רק את החלק הראשון. כלומר, אנחנו באמת זוכים להרבה מאוד עיתונות שלילית במובן הזה. תשאלו כל בן אדם ברחוב מה זה אנרכיה, למעט אולי ביוון, ויאמרו לכם שאנרכיה זה כאוס, אי סדר, בלגן, אלימות, כל הדברים שסובבים את זה. ואני חושב שיש לזה סיבה, והסיבה היא שהפילוסופיה, התנועה האנרכיסטית, היום יותר מתמיד, היא בעצם האופוזיציה הקרדיבילית האחרונה, לא יודע איך לומר את זה, אמינה, האחרונה לסדר החברתי הקיים. אני אעמוד על זה קצת יותר בהמשך. כלומר, זה לא רק עניין של אי-הבנה שנובע מאיזשהו רקע היסטורי, אלא זה ניסיון לייצר עיתונות רעה עבור התנועה האנרכיסטית על מנת לנטרל אותה, על מנת לקבע אצל אנשים רעיון מסוים של במה מדובר, ורוצים לחשוב על זה יותר. זה הדבר ש... מונע ממרבית בני האדם לפתוח מילון, אנציקלופדיה, אתר אינטרנט ולהבין במה למעשה מדובר. אז בואו נתחיל בהבהרה לשונית בסיסית. אנרכיה פירושה ביוונית היעדר שליט. אנ-אלכוס. כולם יודעים מה זה מונרכיה. כולם יודעים מה זה אוליגרכיה. אנ-ארכיה זה פשוט היעדר. שליט, לא היעדר סדר, אלא סדר חברתי ללא שליטים. וזו הכוונה הבסיסית של המושג, הרעיון שכל גווניה של התנועה האנרכיסטית יעמדו מאחוריו. סדר חברתי ללא שליטים, במונחים קצת יותר תיאורטיים, שוויון מקסימלי ביחסי הכוח בחברה. זאת אומרת, חברה שבה העוצמה מחולקת בצורה יחסית שוויונית, בוודאי הרבה יותר מאשר היום, בין כלל בני אותה עונה. בפועל, זה אומר התנגדות לכל משטרי האדנות וההיררכיה שמופיעים בחברה. לא רק למוסד המדינה או לשיטה הקפיטליסטית, שזה אמנם שם, אלא גם לסקסיזם, לגזענות, להומופוביה, לשיעבוד בעלי החיים. כל מערכות השליטה, הדיכוי, אי השוויון בחברה, הן אלה שהאנרכיזם יוצא כנגדה. התפיסה הבסיסית הזאת שבני אדם יודעים להסתדר ביחד בלי להתחרות אלה באלה או בלי לפקד אלה על אלה, ימיה
כי ימי ההיסטוריה האנושית, ממרידות העבדים הראשונות, דרך פילוסופים בשולי החברות שלהם, כמו לאו צה בסין הקדומה, זנון ודיוגנס ביוון העתיקה, כתות הרטיות שונות בימי הביניים, אנחנו יכולים לדבר למשל על הכובע ג'ון בור, שהיה אחת ההשראות המרכזיות מאחורי מרד החקלאים הבריטי במאה ה-14, או דמויות כמו תומאס מינצר, שהיה אחת ההשראות העיקריות מאחורי מרד החקלאים הגרמני במאה ה-16, בתקופת הרפורמציה, האנבקטיסטים, גם על נצרות הקדומה, עם השיתוף הקיצוני והמעורבות השווה של גברים ונשים בפולחן, כל אלה יכולות להוות דוגמאות לסנטימנט הבסיסי הזה של רצון והיעדר של הקים. גם במקורות היהודיים הדברים האלה מופיעים. תקופת השופטים, תקופה היחידה במקרא, שבה מוזכר שהארץ שקטה ל-40 שנה. תקופה ללא שליטים. כאשר העם בחלוף התקופה הזאת בא אל הנביא שמואל ומבקש ממנו להמליך עלינו מלך, שמואל הולך אל אלוהים ואומר לו, מה אני אמור לעשות עכשיו? העם בוגד בי. הם לא רוצים אותי בתור נביא ושופט, הם רוצים מלך. ואלוהים אומר לו, אל תדאג, כי הם לא בוגדים בך, הם בוגדים בי, כי אני המלך. ואם הם רוצים מלך בשר ודם, אז לך תסביר להם בדיוק מה הם יקבלו. שמואל פרק ח', שמואל א', שמואל סוקר בפני העם בדיוק מה המלך יעשה להם. הוא ישעבד את הילדים שלכם, ויעבוק את הבנות שלכם לשפחות, ויקח אותם לחיילים, ויקח לכם את האדמה ואת התבואה, ואז אתם תצעקו אל אלוהים, והוא לא ישמע אתכם. ובכל אותם אומר, תן לנו מלך. אפשר להסתכל בכלל על הרבה, על מגוון מאוד רחב של מופעים בעת העתיקה, של השאיפה לשוויון, השאיפה לניגור יחסי הכוח האנושי. אבל האנרכיזם המודרני, נגיד, התנועה מתקראת בשם זה, מופיעה מאוחר יותר, מופיעה בערך במחצית המאה ה-19. ומאז מחצית המאה ה-19 עד היום, האנרכיזם תמיד היה בשר מבשרה של התנועה הסוציאליסטית. ואת זה צריך להדגיש עם הרבה קווים תחתיים. אנרכיזם במהותו הוא אותו אגף בסוציאליזם ששולל את השגת הסוציאליזם באמצעות פעילות פרלמנטרית כגרסת הסוציאל דמוקרטית, שולל את השגת הסוציאליזם באמצעות הפיכה ומשתלטות על מוקדי הכוח במדינה כגרסתו של לנין והמפלגה הבולשביקית. אלא, החילופין אומר, שעלינו למסמס הן את שלטון ההון והן את מוסד המדינה בעת ובעונה אחת. ושאם אנחנו ננסה להשתמש באמצעים של החברה הכוחנית על מנת להילחם בה, אנחנו נהפוך לדמות הראי של מה שאנחנו מנסים לשנות. ואם יש משהו שמלמדת אותנו ההיסטוריה של המאה ה-20, זה שאי אפשר להגיע לשינוי חברתי מהותי באמצעים הפוכים לו. זאת אומרת, וזו התובנה הבסיסית ביותר של האנרכיזם. המטרה איננה מקדשת את האמצעים. להפך, האמצעים חייבים להיות עשויים מאותה רוח ומאותו חומר של המטרה. כאשר אנחנו מסתכלים על הופעת התנועה האנרכיסטית בתור גוף כשלעצמו, אפשר לייצג את קו פרשת המים ההיסטורי בשנת 1872 עם הפיצול באינטרנציונל הראשון, כן? הברית הרחבה של ארגוני הפועלים באירופה, ארגוני פועלים שבכל הארצות למעשה הם בלתי חוקיים בתקופה הזאת, כן? התאגדות של עובדים הייתה אסורה, והפיצול הזה חל בעצם בין שני מחנות. בראש המחנה האחד עמד קרל מרקס שדרס כי אנחנו צריכים להשיג את הסוציאליזם באמצעות פעולה פרלמנטרית. אנחנו צריכים להקים מפלגות סוציאליסטיות, אנחנו צריכים לנהל קמפיין בעד זכות הבחירה, זכות ההצבעה לכולם, לא רק לבעלי הרכוש, ובדרך זאת למעשה להשיג את הכוח של המדינה ולכונן, לחוקק את הסוציאליזם מלמעלה למטה.
זאת לעומת, העשייה של מרקס הייתה בעיקר מורכבת מנציגי הפועלים ממדינות צפון אירופה, גרמניה, אנגליה, ארצות הסקנדינביות, ארצות השפלה וכיוצא בזה. מצד שני, אנחנו רואים את תנועות הפועלים בעיקר בדרום אירופה, ספרד, איטליה, יוון וחלק מהתנועה האוסטרו-הונגרית, שבין המובילים שלהם אישים כמו מיכאל בקונין, המהפכן הרוסי שהיה בעצם בכל מוקד מהפכני במהלך התקופה הזאת, אריקו מלטסטה, מהפכן איטלקי ידוע, שגורסים, לא, אנחנו לא יכולים להקים מפלגות, כי זה יהפוך אותנו לדמות הרגיש של מה שאנחנו רוצים לשלוט. במקום זאת אנחנו צריכים להתקומם. התקוממות כללית, כמובן כאשר הדבר הזה מצליח רק אם הצבא מניח את נשקו, מצטרף לצד של המורדים, זה נכון גם כלפי כל מהמחה, המהמחה הרוסית התחילה רק בזכות זה, ולבטל בעת ובעונה אחת, הן את הסוציאליזם, הן את הקפיטליזם והן את השלטון המדיני, לכונן קומונה של קומונות. מפעלים בבעלות העובדים, אדמה בבעלות החקלאים, קבלת החלטות על מודל מבוזר, כל החלטה מתקבלת בסדר הגודל הקטן ביותר שהגיוני לקבל אותנו, כאשר פונקציות רחבות יותר באמצעות פדרציה, באמצעות נציגים שהם יש להם מנדט מאוד ברור, זו הייתה התמונה. לכן, כשלני ירד מהרכבת, קיבל קרון חתום לסרוך משוויץ לרוסיה בזמן מהפך, מאוד מפורסם בדברי ימי הבולשוויזם, הוא ירד מהקרון ואמר, האדמות לחקלאים, המפעלים לפועלים, כל העוצמה לסובייטים, למועצות המקומיות, הוא למעשה השתמש בסיסמה אנרכיסטית מובהקת. הוא לא אמר האדמות לממשלה, המפעלים לממשלה וכל הכוח לממשלה. כאשר הפיצול הזה חל, התנועה הסוציאליסטית למעשה נכנסה לאיזושהי פרשת דרכים, כאשר הגורם הדומיננטי שבה היה הגורם המרקסיסטי, הגורם האוטוריטרי. הדבר הזה נמשך לאורך סוף המאה ה-19, כאשר האנרכיסטים למעשה פנו בעיקר אחרי ההתמוטטות של ההתקוממות החשובה ביותר של סוף המאה ה-19, הקומונה הפריזאית, שדוקעה על ידי הצבא הצרפתי במחיר תבוסה לצבא הרוסי. באותה זמן התנהלה מלחמת רוסיה צרפת, והממשל הצרפתי השיג את החיילים שלו מהחזית על מנת לכבוש מחדש את פריז. במשך כמה חודשים רובעים שלמים בפריז היו בניהול דמוקרטי ישיר, פועלים השתלטו על המפעלים וכיוצא בזה. לאחר מכן האנרכיסטים פנו לאסטרטגיה אחרת, אסטרטגיה שנקראת הסינדיקליזם, מעשה בנייה של ארגוני עובדים מהפכניים שמתארגנים על מנת לחתום לקראת שביתה כללית. כאשר שביתה כללית זה לא קלף הוויכוח שאנחנו מכירים היום במשק ההסדרי, אלא שביתה כללית שבמהלכה פועלים משתלטים על המפעלים, החקלאים משתלטים על האדמות. זה לא מכונן סדר אחר. התנועה האנרכיסטית המודרנית למעשה מסיימת את תפקידה ההיסטורי עם מלחמת העולם השנייה, וקצת לפניה, למעשה בין שנות ה-20 לשנות לסוף המלחמה, כתוצאה מהחיסול הפיזי של מרבית הפעילים האנרכיסטיים על ידי הדיקטטורות הבולשביקיות והפשיסטיות כאחד. והתנועה האנרכיסטית העכשווית, או הפוסט-מודרנית, אפשר לקרוא לה ככה, היא תנועה שהצמים שלה מתחילים לבצבץ בדרום אמריקה כבר במחצית שנות ה-50, אבל בעולם המערבי בעיקר החל מסוף שנות ה-60. כלומר, אותה התקוממות רחבה של שנות 67-68, הן בארצות הברית, הן בצרפת, הן בגרמניה, מעוררות ניצנים ראשונים של תנועה מהפכנית שמחד שוללת את התפיסה האוטוריטרית של הסוציאליזם, של לתפוס את השלטון, ומצד שני מביאה לתוכה מגוון רחב הרבה יותר של אג'נדות מאלה שהיו לאנרכיזם המודרני. וכאן אני מדבר על מגוון רחב של תנועות, אני מדבר על היתרון
של שנות ה-70, אני מדבר על חוק הסטודנטים והפועלים של סוף שנות ה-60, אני מדבר על התנועה מאוד חשוב, התנועה נגד אנרגיה ונשק גרעיני, תנועות לשחרור בעלי חיים, תנועות אנטי-פשיסטיות במרכז ומזרח אירופה. אפשר גם, וכולי, בעצם אפשר לכלול בזה התפספות של תנועות נוספות, התנועה לשחרור להט"בי בשנות ה-80, התנועה של בעלי חיים שגם מתחזקת בשנות ה-80, ולאחר מכן בשנות ה-90, הסולידריות הבינלאומית כנגד הגל הנאו-ליברלי. ומה שקורה לאורך התקופה הזאת זה תהליך של חיבור והיתוך בין התנועות החברתיות האלה, שלא באו מתוך המיינסטרים הסוציאליסטי, אלא היו יותר מזוהות עם מה שמכונה הפוליטיקה של הזהויות, אם תרצו, אבל תנועות שמתחילות יותר ויותר לזהות את המשותף ביניהן, ולראות את האג'נדות המסוימות שהן נאבקות עליהן כמקרים פרטיים של ממד הרבה יותר כללי, והוא ההיררכיה החברתית כשלעצמה. ואנחנו למעשה רואים, עוד פעם, אם ציינתי את 1872 כקו פרשת מים אחד, ואפשר גם לציין את המהפכה הבולשביקית ואת מלחמת הסמכות פירות שתיים, עוד קו פרשת מים חשוב קורה סביב סוף שנת 99, עם ההפגנות הגדולות נגד פסגת ארגון הסחר העולמי בסיאטל, ארצות הברית, מין coming out party של התנועה האנרכיסטית בעצמנו. עכשיו, אוקיי, זו פחות או יותר ככה סקירה היסטורית מאוד תמציתית, אני אנסה עכשיו לדבר קצת על התוכן. יש נטייה לחשוב על אנרכיזם בראש ובראשונה בתור איזושהי פילוסופיה או תיאוריה פוליטית, כלומר איזושהי אמירה לגבי מה לא בסדר בחברה, מה צריך במקום ואיך להגיע מכאן לשם. הטענה הבסיסית שלי היא שאת המהות של האנרכיזם צריך לחפש במקום אחר. האנרכיזם זה לא משהו שקורה רק במישור ההגותי והמילולי. האנרכיזם הוא משהו הרבה יותר רחב, שמקיף את כל ההיבטים של תרבות פוליטית ברשת פעילות חברתית. אנרכיזם זה סדרה של תובנות משותפות על איך אנחנו עושות ועושים פוליטיקה. איך אנחנו מתארגנות להיאבק, איזה סוג של פעולות אנחנו עושים. ולמעשה יש, הייתי אומר, שלושה מרכיבים מרכזיים של התרבות הפוליטית. הראשון, ואולי החשוב ביותר, הוא ההיבט של פעולה ישירה. הכוונה בפעולה ישירה לפעולה בלא מתווכים. דוגמה, אם אני רוצה למנוע כריתה של יער עד לצורך פיתוח נדל"ן, אז אני יכול להחתים אנשים על עצומה שפוגש לקונגרס. אני יכול לפתוח באיזשהו הליך משפטי נגד החברה שמבצעת את זה, ואני יכול להיקשר לעצים. אני יכול לבנות מערך שלם של סולמות וחבלים בין העצים ולחיות שם חודשים. אני יכול לשים סוכר בפתקי הדלק של הדחפורים. פעולה שמשיגה מיד את המטרה שלה במקום לבקש ממישהו אחר לעשות אותה בשבילנו. כנ"ל פרקטיקות של שחרור בעלי חיים, כנ"ל הפעולות נגד כביש חוצה ישראל, שהיו כאן בשנות אמצע של 90, שהן בעצם נקודת היתוך של האנרכיזם בין זמננו כאן בארץ. אבל על פעולה ישירה אפשר להסתכל ולא רק במובן המונע והפרסמי, אלא גם במובן היצירתי. זאת אומרת, אם אנחנו רוצות ורוצים חברה אחרת, חברה בלא שליטים, חברה שוויונית, חברה שבה יש שיתוף כלכלי וכיוצא בזה, אנחנו לא מחכים עד אחרי המהפכה. אנחנו לא מצביעות למפלגה שתעשה את זה בשבילנו. אנחנו לא מתארגנות לתפוס את השלטון ואז הכל יהיה בסדר. לא. אנחנו עושים את זה כאן ועכשיו, באמצעות בנייה של קומונות אקולוגיות, קולקטיבים אומנותיים, קואופרטיבים, כל גרעין או זרע של החברה הרצויה בתוך החברה המצויה. ליצור את החברה החדשה בתוך קרביה,
של החברה הקיימת, אלטרנטיבות בשטח שמתגברות ומתחזקות בשאיפה או להתייתרות של המבנים הקיימים, אבל בדרך כלל כנראה תוך כדי קונפליקט איתם. זה דבר אחד. דבר שני, אופן ההתארגנות. כאן נדבר על הבסיס שנמצאו בכל תנועה אנרכיסטית, השאיפה להתארגנות לא היררכית, התארגנות ללא מנהיגים. אנחנו לא בוחרים לנו מפקדים, מזכירים, גזברים, אלא מנסים להתנהל בצורה שוויונית כבר עכשיו, בתוך הפרקטיקות של התנועה האנרכיסטית עצמה. דבר שאנחנו רואים אותו, וזה ככה, יש צדק מסוים באפיון של המחאה החברתית על ידי פוליטיקאים מהימין כאנרכיסטים. במובן הזה שיש שם באמת אלרגיה מאוד בריאה למנהיגים, יש שם רצון לייצר פוליטיקה חדשה שהמהות שלה, התוכן שלה, הוא אנרכיסטי לעילא ולעילא. אולי בלי דיבור מופגן על ביטול מוסד המדינה או אנטי-קפיטליזם, בתנועות האחות של התנועה הישראלית, בארצות הברית, באירופה, אתם תמצאו את הדברים האלה בצורה הרבה יותר מופגנת. והדבר השלישי הוא מה שאפשר לקרוא פוליטיזציה של סגנון החיים. עוד פעם, לא מחכים עד אחרי המהפכה, לא מסתכלים על העתיד, מסתכלים על היום. ומנסים לחיות את השינוי, האמירה של מהטמה גנדי, שיש לו קרבה בלתי מבוטלת לתפיסות אנרכיסטיות, להיות השינוי שאנו רוצים ורוצות לראות בעולם, זאת אומרת, ניסיון להעביר את עצמנו deprogramming, כן? תכנות הפוך, בעצם להשיל מעצמנו חלקים גדולים מהסוציאליזציה שלנו בתוך החברה ההיררכית. דבר שהוא נכון, הן מאיתנו כמוני, שנמצאים בעצמתים הכי פריבילגיים של יחסי הכוח בחברה, למעט ההיבט המעמדי, והן עבור אלה שנמצאים בצד המקבל של אותם יחסי הכוח, שאחרי כאן צריכים לבטל את ההפנמה שלהם על ידי עצמם. אז מכאן בעצם אפשר גם לגזור, מאותה תרבות פוליטית אפשר לגזור תפיסות אידיאולוגיות או תיאורטיות. והתפיסות האלה הן גם סוג של שלוש. אחת היא ההתנגדות, כמו שאמרתי, לכל צורות האדנות בחברה, domination, כל משטרי אי השוויון שכולנו בעצם חיים את חיינו בצמתים שלהם. תפיסה שנייה שבעצם נגזרת ממה שדיברתי על פעולה ישירה, מה שמכונה באנגלית prefigurative politics, כלומר פוליטיקה הצופה את פני העתיד או לממש את העתיד, ודבר שלישי דגש על כיוון ויצירתיות בעשייה שלנו. במאמר מוסגר ישנן תנועות אומנותיות בהיסטוריה המודרנית שיש להן קרבה מאוד חזקה לאנרכיזם, אני חושב בעיקר על הדאדה ועל הסוריאליזם, שכמה מדובריהם החשובים גם פרסמו מניפסטים בעלי אופי פוליטי אנרכיסטי מובהק. אפשר גם לדבר על קבוצה הצרפתית די מפורסמת, The Situationists, כן? Situationists International, קבוצה שהובלה על ידי דמויות כמו גי דבור וראול ונאם, שבעצם היו, אפשר לתאר אותם יותר כאנשים שסטו או שברו מאוד שמאלה מהתפיסה המרקסיסטית, והזכיר לי את זה כאן, הרבה מהמיצגים שראינו כאן בעצם מממשים את המוסד הסיטואציוניסטי הזה שנקרא דנומון, או ניסיון להחדיר לקיום היומיומי איזשהו שיבוש שגורם לאנשים להטיל ספק במוכר להם, להטיל ספק בטבעיות של הסדר היומיומי. אני אומר מילים קצרות על האנרכיזם כאן בארץ. אנרכיזם
למעשה מופיע בשלושה גלים. הגל הראשון, אפשר להסתכל, אני חושב, על מופעים מסוימים לפחות, בתנועה הקיבוצית המוקדמת. אני חושב על בעיקר תקופת העלייה השנייה, 1924, העלייה השנייה השלישית, כמאופיינים בסוג מסוים של תפיסות אנרכיסטיות, בוודאי דיבור על שוויון ושיתוף כלכלי, מאבקים פמיניסטיים של נשים בתפוצות, תפיסות דו-לאומיות שמופיעות אצל חלק, לא כל, אנשי הקבוצות, דמויות שאני חושב על כבר. הדמות למעשה שמבטאת בצורה הכי מבהקת את התפיסה האנרכיסטית והציונות הזאת, הציונות הקיבוצית, היא דמותו של אהרון דוד גורדון, שאמנם מדינה יהודית לא נזכר פעם אחת בכתבה, ומתנגד לשירות בצבא הבריטי במלחמת העולם הראשונה, היה פמיניסט, היה אנטי-קלריקל וכל הדברים האלה, ובהתאם גם לא ממש מובן על ידי בני זמנו, ונוכס לאחר מכן כמי שקידם את רעיון העבודה וההגשמה תוך השכחה של יתר הדברים שהוא דיבר עליו. לא יודע מי זה, אבל אף אחד לא באמת קורא את מה שהוא כתב. אם יש דבר אחד שאני ממליץ שתיקחו איתכם מזה, לכו תקראו את הדבר. מאוד ממליץ. בעיקר את המאגר הרומי שלו, האדם והטבע. לא שומעים אותי, אני אגביר. אז התנועה הקיבוצית המוקדמת למעשה מתנתקת מהשורשים האנרכיסטיים שלה כבר סביב אמצע שנות ה-20, הרבה לפני קום המדינה, כתוצאה מריכוז העוצמה ביישוב על ידי מה שלימים הפך להיות מפא"י, ההשתלטות הן על ההסתדרות, הן על ההסתדרות הציונית העולמית, קו פרשת מים נוסף, פחות או יותר פרשת תל יוסף, 1926, כאשר בעצם הריב היה על איך תראה ההסתדרות, האם זה יהיה ייצוג קבוצתי או ייצוג אישי. בן גוריון כבר רצה ייצוג אישי, כך שיהיה הרבה יותר כוח במרכז, קיבוץ תל יוסף התנגד לזה, ובן גוריון שכבר הספיק להשתלט הן על המשביר שסיפק זרעים והן על תנובה שסיפקה את ההפצה, פשוט סגר להם את הברז, ובזה זה פחות או יותר הסתיים. גל שני של אנרכיזם בארץ מגיע בשנות ה-50, כאשר ניצולים דוברי יידיש מגיעים הנה ומנסים לייסד מחדש את אותם מעגלים תרבותיים יידישיסטים וגם אנרכיסטים שהם היו פעילים בהם במזרח אירופה. העיתון פרובלמן, שיצא כאן לאור במשך, אני חושב, לפחות 40 שנה, יצא לו עד שנת 89 והיה העיתון האנרכיסטי ביידיש האחרון שיצא ברחבי העולם. הרבה אחרי שעיתונים הרבה יותר גדולים ורבי תפוצה ממנו, למשל אחרי הארבט השטימה בניו יורק, הארבט הפריינט בלונדון או הפריי וורט בבואנוס איירס, כבר הפסיקו לצאת לאור. במרכז התנועה הזאת עומדים אנשים כמו אבא גורטין, שהיה חלק מהסופר של מוסקבה במהלך המהפכה הרוסית, עם הדיכוי של האנרכיזם במהפכה נמלט לארצות הברית, ואחר כך הגיע לכאן בשנות ה-50, ויוסף לודן, שהחליף אותו בעריכה, הם מוציאים ספרים, היה להם אולם בערך בגודל הזה בתל אביב, מאות הגיעו למפגשים שלהם. זו הייתה קבוצה פחות פוליטית, הם יותר עסקו בספרות, בתיאטרון, בתרבות היידיש, אבל האנרכיזם בהחלטה נוכח. הגל השלישי הוא הגל העכשווי, גל שאפשר למצוא התחלות שלו כבר בקבוצות מחאה במהלך מלחמת לבנון הראשונה, תחילת תנועת הסרבנות, אבל אנחנו רואים אותו בחוזקה ובעצם מתאחד סביב המאבק נגד כביש חוצה ישראל בסוף שנות ה-90. לאחר מכן פעילות במסגרת התנועה האנטי-גלובליזציה, מה שמכונה מופעים ישראלים של מסיבות רחוב בלתי חוקיות, אתרי תקשורת עצמאית, הפגנות נגד תרבות הצריכה וכו'. ואחרי מסוף שנות ה-90, בעוצמה הרבה יותר רבה בתנועת הסולידריות הישראלית עם המחאה הפלסטינית העממית נגד הכיבוש. אז למה אמרתי שהאנרכיזם הוא למעשה ההתנגדות האמינה האחרונה? הסיבה המרכזית היא נפילת ברית המועצות.
אומרת, עד סוף שנות ה-80, אולי כבר קצת לפני זה, הקונפליקט העיקרי הגיאופוליטי העולמי נתפס ככזה שבין וושינגטון למוסקבה. והאפשרות שיש אלטרנטיבה לקפיטליזם שהיא לא אלטרנטיבה שלטונית ודכאנית, נשכחה בדרך. היום למעשה מנסים למכור לנו סיפור אחר, שהקונפליקט הוא בין, אם נייצב את זה שוב עם ערים, אז בין וושינגטון לטהרן, לצורך העניין, כן? בין הנאורות הליברלית המערבית הקפיטליסטית, לבין תפיסה חשוכה, כן, פונדמנטליסטית וקיצונית. מה שצריך להזכיר בשני ההקשרים האלה, שגם מוסקבה וגם טהרן, שתיהן מייצגות סוג אחר של קפיטליזם. המערכת הסובייטית הייתה מערכת קפיטליסטית, כשהמדינה הייתה הקפיטליסט. לא הייתה בעלות של העובדים על אמצעי הייצור. על הקפיטליזם באיראן זה גם כן דבר ברור ביותר. אבל אם אנחנו מנסים להסתכל על מה שקורה בעצם כבר בעשור האחרון, אנחנו רואים את התפיסות האנרכיסטיות של התארגנות ללא מנהיגים, של פוליטיקה אחרת, של ניסיון לייצר אלטרנטיבות בשטח, של ניסיון להבנות את עצמנו בתור סובייקטים מהפכנים שמתנהגים אחרת, שחושבות אחרת, אנחנו רואים את הדבר הזה במרכז, בלב הפועם של ההתנגדות הפוליטית העכשווית. מ-Occupy Wall Street ועד הפעולות של פוסי ריוט במוסקבה נגד פוטין, מקולקטיבים שמתנגדים לקריאה על ידי תאגידים בינלאומיים באינדונזיה ועד להתארגנויות שכונתיות של שמורים שגונבים חשמל ביוהנסבורג. אנרכיזם נותר האופציה האחרונה. אין שום ביטחון בהישגים או בניצחון בסיפור הזה. אבל זה תלוי בנו. תלוי בי ובך ובך ובכל מי שיושב כאן בחדר. אם אנחנו נתארגן יחד עם כל מי שעוד מוכן להתארגן איתנו וננסה כבר עכשיו לבנות בינינו לבין עצמנו ועם כל מי שרוצה להצטרף מודלים שוויוניים, מודלים שמבוססים על דמוקרטיה ישירה, מודלים שמבוססים על ייצור מקומי ואחריות סביבתית, מודלים שיש בהם שוויון מוחלט בין בני כל העמים, המינים, המזעים והמינים, הספישיס, כן? אז יש לנו סיכוי. We have a fighting chance. וזה בסופו של דבר המקסימום שלו אנחנו זכרים. תודה רבה. כל
המדד שלי הוא לא מדד חיצוני. כלומר, השאלה שאני אשאל לגבי פעולה מסוימת זה א', האם היא נעשתה מתוך חשיבה בצורה אסטרטגית, בניגוד למשהו שהוא, לא יודע, מחזור של ריטואל כלשהו או קיבלי, זה דבר אחד. דבר שני, האם יש כאן מעשה שמביע סולידריות אמיתית עם בני אדם כבני אדם? זאת אומרת, ההתנגדות שלי היא למעשים שמנתקים אנשים, אנשים בשר ודם מצלם האנוש שלו. את זה אני שולל. השורה התחתונה היא שעל לי להציב לאחר סולם ערכים. Okay? זאת אומרת, אם מישהו, כלומר, בוא נגיד ככה, נגיד שמישהו רואה טובה, כלומר, אוקיי, קשה לי כאילו לדמיין, נגיד, מעשים גזעניים בתור כבאים לרקע כזה, כי הטובה היא הפעם לטובת האנושות, כן, היא טובה הרבה יותר פרטיקולרית. אתה רוצה להיות רע? בבקשה. נמצאת את המהלך ההרצאה כ-one of the privileged ones. נכון. אז let's say I'm not one of the unprivileged ones. ואז אני פה רואה את טובת הציבור להכניס את אחד עם הקברות, רואה שאנחנו יוצאים את המזון קרנף לך לקרות דירות את כולם. ואז כל הציבור יהנה וה-privileged class is boy. אוקיי. מה מושך את המעשה הזה ללא אנרכיסטי, ללא מוסרי, ללא משהו? לא מוסרי, אני לא יודע. לא אנרכיסטי זה כי לא דיברת איתי קודם. כלומר, אני חושב שעשייה אנרכיסטית היא עשייה שמבוססת על דיאלוג, שמבוססת על התכוונות, שמבוססת על ניסיון להגיע לתובנה קולקטיבית לגבי מהו הדבר הנכון לעשות. אבל אני, כלומר, אני באמת לא יודע לתת לך מדד אוניברסלי למכונות של מעשים. זה נכון. כלומר, במובן הזה, אני חושב שתפיסה אנרכיסטית היא באמת תפיסה פוסט-מודרנית, ניצ'יאנית, תקרא לה איך שאתה רוצה. כלומר, אין לי נקודה ארכימדית שממנה אני יודע להציב ראוי. Okay? יש לי משהו שאני צריך להתמודד איתו יום-יום ובכל דבר ובכל. זו עמדה שהיא לא התחמקות, היא עמדה שיש לה איזשהו בסיס פילוסופי, בסירוב להאחז באוניברסליים. כי האוניברסליים האלה בסופו של דבר נתונים לקיבוע על ידי היותר חזקים. אני חושב שאני לא יודע לתת לך תשובה יותר טובה מזאת. טוב שם. הצעה היסטורית שהעברת על האנרכיזם, אני שומע סדרה של כישלונות. אמת. אני שומע את האנשים, כל מה שאתה ישנים של ניסיון, ועוד כישלון, ועוד כישלון. כל מה שצריך לראות את השלטים, וכפי שיש כדי לראות את ההדגמה החיה של כן. ואתה בכל זאת אומר שזה הסיכוי האחרון שלנו. נכון. מעניין אותי לדעת אם יש משהו במציאות שהשתנה מכל אותם, מכל התקופה שנותן לנו צ'אנס הפעם שלא נחזור שוב. היה לנו צ'אנס בכל הפעמים הקודמות. זה שברית המועצות משכה את התמיכה שלה מהרפובליקה הספרדית ולאחר פנימת הסכם ריבנטרופ מולוטוב וגם הרפובליקה הופצצה על ידי גרמניה, מה לעשות? זה שהבולשביקים הסתובבו ותקעו סכין בגב לאנרכיסטים, נכון. אני אבל טוען שהאנרכיזם הוא היחיד שלא כשל בגלל הדינמיקה הפנימית שלו.
הוא כשל כי הוא היה יותר חלש מהכוחות שהתמודדו נגדו. Okay? הכישלון של הקומוניזם הסובייטי לא נבע מזה שלחצים חיצוניים פעלו עליו, הוא נבע מזה שבתוך ה-DNA שלו הייתה הדיקטטורה. על זה, זה הכישלון שאני מדבר עליו, לא הכישלון ב-89. מבחינתי הקומוניזם הסובייטי נחשב ב-1921. Okay? הסוציאל דמוקרטיה, מבחינתי נחשב כבר ב-1919, כשממשלה סוציאל דמוקרטית מדכאת בגרמניה את המדינה החופשית של בוואריה. לא עם הפנייה של בלר והדרך השלישית, כן, כשהסוציאל דמוקרטיה האירופית מתפרקת ומחסר. עכשיו, אלה מקרים שבהם תנועות ששאפו על הנייר לסוציאליזם, לחברה בלי מעמדות, נכשלו בגלל שהדינמיקה הפנימית שלהם הסיטה אותם מהכיוון הזה. אני גם לא חושב שהתפיסה האנרכיסטית יכולה להצליח ולחולל מהפכה עולמית. השאיפות שלי הן יותר מתונות. אני חושב שאנחנו יכולות במקומות מסוימים, בתנאים מסוימים בעתיד, לייצר תוצאות יותר שוויוניות לתהליך הקריסה התעשייתי אקולוגי. לא יותר. קו הגבול בין אנרכיה לדמוקרטיה ישירה. השאלה היא כזאת, בהתאם שיש קבוצה כלשהי שמקבלת על עצמה את האנרכיה, תוך כדי דיאלוג קבוצתי, שמניח רוב המשתמשים, אולי אפילו כולם, כל המשתמשים משתפים בו, נוצרים חוקים כלשהם, בין אם הם כתובים ובין אם הם שבגלל בין אנרכיה ולא. אוקיי. ובהינתן שהקבוצה הזאת מתקיימת במשך תקופה מסוימת, אז אנחנו מדברים על הפרטים חדשים והחברה יש תפייה מהאנשים האלה להתנהג בצורה הזאת. כלומר, אני חושב שהחלטה דמוקרטית שעדיין מכבד את עקרונות האנרכיזם, ובעצם זה מילה מסוימת, אפשר להגיד שהיא נכפת עכשיו על צורת האנרכיזם. איפה פה אתה חושב שאלה? בדיוק איפה שאמרת בכפייה. זאת אומרת, יש כאן שתי שאלות. אחת, האם יש מנגנוני קבע שאמורים לאכוף את ההסכמות האלה, או שההסכמות האלה הן קיימות רק כל עוד כולם מסכימים להן, ואז ברגע שמישהו לא מסכים אז צריך לדון מחדש בעניין, ואז כן ואחר. דבר שני, מה היכולת המעשית של כל פרט לפרוש מקולקטיב שהוא או היא כבר לא מסכימים איתו? Okay? אז וכאן, זו סוגיה שנידונה מהספר הראשון אולי שאפשר לתאר אותו כספר פילוסופי אנרכיסטי, ממש, שהוא החקירה בדבר הצדק הפוליטי של ויליאם גודווין, בריטניה 1791, שהוא מתחיל את זה בדיון פילוסופי במושג ההבטחה. מה זה להבטיח הבטחה והאם אני מחויב להבטחות שלי? כלומר, נגיד אני, אתה ביקשת ממני רובה בשביל התנצלות מחר, ואני נותן לך, ואז אני מגלה שאתה רוצה לראות פה בעצמך, אוקיי? אני כבר לא מחויב להבטחה שלי. ותוך זה הוא משליך לסדרה של טיעונים לכל המושג הזה של חוזה חברתי, שהוא למעשה לא תקף אם אנחנו כבר לא מסכימים אליו. עכשיו, יש הבדל בין כפייה לאכיפה. כפייה היא משהו שאני חושב שהוא מצוי בכל יחסים אנושיים, ואני לא באמת מאמין שאפשר להיפטר ממנו. כלומר, אם מישהו ירוץ אליי סכין, היום או בחברה בלי מעמדות, אני אכפה עליו להפסיק בכוח המצרים. אבל אכיפה, במובן של מנגנון קבע, בירוקרטי רציונלי, שיש לו אמצעי כפייה מתמידים לרשותו, ברור שבדמוקרטיה יש לזה מקום, ובאנרכיה לא. יש הרבה אנרכיסטים שכן מזהים אנרכיזם ודמוקרטיה ישירה, אני לא עושה את זה, אני טוען שההבדל הוא בדיוק ההבדל הזה, הבדל של האכיפה. אז מי הגודל אפשר ללכת לאנטי-אוטופיה האנרכיסטית החביבה עליי, ספר שנקרא בולו בולו, סופר שוויצרי שנקרא PM, שבו מתואר עולם שבו למעשה יש קולקטיבים של כ-500 איש, שפחות או יותר אותה, ולכל אדם יש את האפשרות
לעזוב אותה. אני חושב שזה מתקרב הרבה יותר לתפיסה לך. אני לא חושב שזה אפשרי. אני לא חושב שהאוכלוסייה גדולה צריכה לדבר בינה לבין עצמה ולהגיע להסכמות. אני חושב שההחלטות צריכות להתקבל בממד הכי קטן שזה פיזבילי. אני לא חושב שיש שום סיבה שתוכנית הלימודים של בית ספר ביחד תקבע בירושלים. אני נניח לרגע את שערות מוסד בית הספר, שאתה מתרעש את זה היום. אם יש איזשהו פרויקט חינוכי, אני חושב שהמשתתפות והמשתתפים או ילדים, הורים, אז אני לא מחפש דמוקרטיה ישירה, וירטואלית, עולמית. אני חושב שאיכות הדיון שמתקיימת אונליין, מכל ההתנסות שלי, היא לא מגיעה לקרסוליים של דיון פנים על פנים. ואני חושב שכל מגנון כזה הוא מאוד פתוח להשתלטות על ידי גורמי כוח. אני לא צופה שיהיה לנו משהו עולמי. בכל יותר אני רואה כיסים של חברה יותר חופשית, בין הריסותיה המתקורמות של החברת הסכנית. כוח עוין זה תשובה מאוד, זה סיפור מאוד קשה, אין לי מושג, אין לי מושג מה אנחנו עושים עם הנשק הגרעיני, איך אנחנו מפרקים אותו, לכן אני אומר, אני לא אופטימי נורא. התחרות גלובלית זה בעיה הרבה פחות גדולה, כי בעיקר צריך להפסיק לעשות דברים. צריך להפך, ללכת ליותר מקומי, על מנת להתמודד עם אינטרס בעיה. נכון, עוד פעם, אין לי שום, it's not a fail-safe or foolproof plan, אין לי. יש לי ערכים מסוימים, שאני חושב שאני יודע לשכנע בהם, יש לי דרכי פעולה מסוימות שנראה שהן עובדות בינתיים, ויש לי אמונה חצי מבוססת שחלקים הולכים גדלים מהדורות הנוכחיים, מאבדים את הצורך ומאבדים את הנאמנות שלהם לשיטה הקיימת, ולכן עשויים לבחור משהו. אוקיי, שאלה אחרונה. הספונטנית שלהם היא להתארגן בצורה של חאו-מרדלית. ואני חושב
את זה בכל מעבר חברתי שלנו. ואנחנו לא מדברים על משהו שקורה בין לילה, מדברים על משהו שצריך להוביל אליו תהליך מהפכני. אנשים שנכנסו לתהליך מהפכני בשביל לייצר חברה אחרת, אם הם הולכים להצליח, אז חזקה עליהם שהם ימצאו התנהלות כזאת. עוד פעם, אין לי תכונות.